נכון הוא פרי דמיוננו בלבד, וכל מי שמקשר את עצמו לדמויות על החיותו ודמיונו בלבד. כבר מתחילים. כולם מרותקים, יפה. פריידה! נשמה! נשמה, פריידה! פריידה! אני שיתוף פעולה, אבל לא ממני ולא מניצה. איפה המשקפיים? לפחות אתה זוכר את התנועות, זה מה שחשוב. למה צעקת מקודם? כי הגיע הזמן קוסטי, קוסטי. הגיע הזמן קוסטי. איך ישנת את זה? אני ישנתי? אני ישנתי? אני לא ישנתי, סתם נחתי קצת. שמות. את תמיד מגזימה. אני פה הכנתי לך את האהוב שלך. תשפוך, תשפוך. תשפוך. זה מים! למה את מחזיקה לי את היד? למה את מחזיקה לי את היד? הוספתי דבש לתה? בוודאי שהוספתי דבש לתה, אמרת צריך להיות חזק, שמים דבש. נכון, נכון. אבל דבש אין זה כלום חשוב בקערה בשביל באמצע. חוזק. אני צריך להיות חזק. תשקיע, תשקיע. נו, פרידה, נו, פרידה. את רואה צבע טוב. בסדר, אתם. אפשר להשתמש עוד הרבה פעמים. הרבה פעמים אפשר להשתמש. לא, רק לא יודע שאני מחליפה את הפיון כל יום. מה אמרת? לא אמרתי, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? תמשיך. פרידה, את יודעת, אתמול אני נשק. פתאום ירד מלאך לבן. עומד מולי, מגרד את האף עם הכנף. אומר לי, איצ'ה, אני באתי לקחת לך את הנשמה. אז אני אתן, כן, תמשיך. ואני, נשמה, פריידה, באו לקחת אותך. באו, פריידה, נשמה. ואת לא עונה. אני לא עניתי, למה שאני אענה לך? אתה צועק בחלומות שלך, אני עונה לך מתישהו? מה, לא היה. מלאך, הוא אמרו לי. הוא גירד את האף עם הכנף. אני אפילו לא אגיב לזה, עזוב אותך. אתה, לפני שישבנו פה, אמרת לי להזכיר לך להגיד לי משהו חשוב. זה היה אחרי שדיברנו על הצרכנייה. אתה אמרת. אני אמרתי דבר כזה. אני כל הזמן מנסה להראות שאני סמלי. ואני לא. ברוך השם, המוח שלי יבוא! מי זה? תפתחי את הדלת. אין אף אחד בדלת, פרד. אתה דפקת על השולחן, אתה כל הזמן עושה לי את זה. כל הזמן מנסה להראות שאני סמלי. ואני, ברוך השם, המוח שלי... לא, חלאס. די. פרידה,
הדבש, טרי. הדבש טרי היום קניתי בצרכניה. אמרת לי להזכיר לך להגיד לי משהו חשוב מקודם, אחרי הצרכניה. אני מחכה. בוא נשמע, מה אוי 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 אוי, קדימה, תגיד. תגידי, פריידי, את מכירה את סבא שעובדת בצרכניה? בוודאי, אני פוגשת אותה. כל פעם שאני הולכת לצרכניה, אני פוגשת אותה. נו, פריידי, נו, היא בחורה טובה. בוודאי בחורה טובה. נו, פריידי, היא בחורה נבונה. בוודאי בחורה נבונה. נו, פריידי, היא בחורה חרוצה. בוודאי שהיא בחורה חרוצה. נו, אז למה שלא תבוא לגור איתנו, שלושתנו ביחד? יפה נגור ביחד. למה לא? שתבוא לגור איתנו. למה לא? אנחנו נשב את השטיח בסלון, ואתה תראה טלוויזיה בסלון. ואנחנו נשטוף כלים, ואתה תלך למיטה לראות טלוויזיה, ואז אתה תלך לישון, ואנחנו נבוא שתינו אליך למיטה. מדברת לעצמך. כל יום אותו דבר.